שלום לכולם, שמי בוריס מדניקוב ורובכם מכירים אותי כמתווך וסוכן נדל"ן פה בויניפג. חלקכם גם יודעים שאני מתעסק בבניין, יש לי חברת בנייה, אני מתעסק גם בפיתוח קרקעות, חלוקת קרקעות וכל מה שקשור בבנייה חדשה. ולכן אני מקבל המון שאלות בנושא בנייה חדשה, החל מאיך בונים בית בויניפג, איך מחלקים את הקרקע, איך מקבלים אישורים, והמון שאלות בנושא הזה. ואני החלטתי להתחיל בפרויקט חדש, פרויקט וידאו חדש, שבו אנחנו נצלם בנייה של בית חדש מההתחלה ועד הסוף. אנחנו נקרא לפרויקט הזה בניית בית חדש בויניפג, ובעצם מה שאנחנו נעשה פה, יש לנו קרקע, קרקע פנויה לגמרי, אין עליה שום דבר, מוכנה לבנייה, ואנחנו נתחיל לבנות בית על הקרקע הזאת מההתחלה, ונעקוב ונעשה סרטוני וידאו קצרים לגבי הבנייה, ונראה לכם את כל השלבים בבנייה, איך זה עובד, מה צריך לעשות, וננסה להדריך אתכם ולהראות לכם בעצם מה כרוך בכל הקטע של הבנייה החדשה פה בויניפג. אם יהיו לכם שאלות, כל שאלה שיש לכם אתם יכולים לכתוב בתגובות לוידאו, אני אנסה לעזור לכם לענות על השאלות, לכוון את הוידאו שלי ככה שיהיו מעניינים לכולם, ואם כולכם מוכנים אז בואו איתי ונלך עכשיו לראות את השטח הפנוי הזה, שטח לבנייה, שעליו אנחנו בעצם נבנה את הבית החדש. בואו אחריי. אוקיי, אז אנחנו הגענו לפה, זה הקרקע הזאת, זה המקום שבו ייבנה הבית החדש. השטח הוא די גדול, אתם יכולים לראות, הוא די עמוק והקרקע מאוד גדולה. הכל נכון לעכשיו פה ירוק ופורח וצומח, וקשה להאמין שמשהו הולך לקרות פה, אבל אנחנו הולכים לבנות פה בית ובניין די גדול שהולך לתפוס את המקום הזה. אז כמה דברים שרציתי להראות לכם לפני זה על השטח, שתדעו שזה חשוב וזה מה שבא בעצם לפני התחלת הבנייה. אז היו פה המודדים. המודדים זה אלה שמודדים את הקרקע, נותנים את הפינות והקצוות של המבנה ושל הקרקע עצמה, ומקמים את המבנה נכון על הקרקע. אז כמה נקודות שאני רוצה להראות לכם לפני שאנחנו מתקדמים. יש לנו פה את המקל העץ הגבוה הזה עם הדגל הכתום עליו. זה בעצם הגבול של הקרקע. יש ארבע כאלה בכל פינה, יש פה, יש אחד בעומק שם של הקרקע שאתם לא רואים כי זה מאוד עמוק, וזה מסמן לנו איפה הגבולות של הקרקע עצמה. יש גם דגלים יותר קטנים, ויש לנו, יכולים לראות פה שלושה דגלים על הצד הזה, ובדיוק בצד השני ממול עוד שלושה כאלה דגלים. הדגלים האלה והנקודות האלה זה בעצם הקצוות של הקרקע, הקצוות של המבנה שהולך להיבנות. הדגלים האלה הם בשביל הבנאי הזה שהולך לבנות את היסודות ואת הבייסמנט עצמו, וככה הוא יודע איפה להעביר נכון את הקו של הבנייה של הבית. וחוץ מזה יש פה עוד נקודה מאוד חשובה שאתם יכולים לראות, ואנחנו רואים את זה פה על עמוד החשמל, זה בעצם מסומן, וזה הגובה של הקרקע. זאת אומרת, הפין הזה זה בעצם מראה לנו את הגובה של הקרקע ליד הגראז' עצמו. המשטח שמול הגראז' יהיה בגובה הזה. נכון שקשה קצת להאמין שכל זה אנחנו נצטרך להרים, אבל הבית יושב די עמוק בקרקע, ועד שאנחנו נגיע אליו, הקרקע לאט לאט תעלה ותגיע לגובה הזה. הנקודה הזאת מאוד חשובה, כי ככה הבנאים באמת יודעים איפה למקם את הבית מבחינת הגובה. איפה נגמר הבייסמנט, איפה מתחיל הגראז', איפה מתחילה הקומה הראשונה, וכך הלאה. אז הדברים האלה סומנו, הדברים האלה הוכנו פה במיוחד, ונכון לעכשיו הקרקע הזו מוכנה לחפירה. אנחנו מביאים את הכלים הכבדים עוד מעט בקרוב בשביל להתחיל את החפירה, ומוכן גם לבנאים בשביל לסמן את הבית ולהמשיך בתהליך. אז נכון להיום זה הכל. אנחנו נמשיך פה בבלוט הזה, בקרקע הזאת, ואני אראה לכם כל פעם את ההתקדמות ואת השלבים. השאלות שיש לכם תכתבו פה למטה בווידאו, ואני אנסה לענות ולהתייחס אליהם. יש לכם את הכפתור של הסאבסקרייב, אתם יכולים לעשות סאבסקריפשן לערוץ עצמו בשביל שתוכלו לראות את הוידאו החדשים, לראות את כל העדכונים, את כל העדכונים בחדשות של הבנייה בויניפג. אנחנו נתראה בקרוב, להתראות.